מה בא לכם? 2-3 מגשים. יש להם משפחתיות טובות. בבולגרית וגם בחיטאים. בצמחונית נראה טוב. תביא איזה 3. נראה טוב. וואי, אני שוטף טוב. שום. וואי, אני נהיה רעב. רוטב פיצה? מה העניינים? יואו, תודה רבה. הגיע הפיצות! ראידה, הפיצות. איזה תגמר. טוב, מי קורא ממש בתוך המעטפה הזאת? אני אתן... הראל. נו, בוא נראה. תקרא. אבל בקול רם, נראה מה יש במעטפה הזאת. שכולנו נשמע. שמחים לבשר לך שהתקבלת על אודישנים של The Voice ישראל? מה? יש לי אודישן. וואלה, זה מטורף. אני אומר, כולם מסתובבים. כולם מסתובבים. יש לך כל אחי, כולם מסתובבים. יש לך כישרון יפה מאוד, פיצה מתקררת. כל הכבוד, יש פיצה. יאללה, ריב. תאכל, תכין את הגרון. יש לי את האנרגיה שלי שאני נכנס לחדר. אני ג'ינג'י, אין מה לעשות, אי אפשר לקחת את זה. נולדתי עם שיער, ג'ינג'י, עם קרבולת. ישר שנולדתי, ההורים שלי אמרו, יו, הוא כתום. זה הסימן ההכר הראשון שלי, ואין לי בעיה איתו, זה אפילו מוסיף. קוראים לי נועם בן יוסף, אני בן 17, זמר, מלחין, כותב, מנגן, מה שתרצו. אני לגמרי בילדים שאוהבים פסטיגל, אני יכול לדקלם לך פה 20 שנה אחורה, את המילים, את הדמויות, איפה הם נכנסים ומאיפה הם יוצאים מהבמה, מה הם לבשו ומה היה השיר אחרי. אני מבחינתי אני חלק מהקאסט, כי דמות פסטיגל היא דמות שאנשים מתחברים אליה מאוד, ואני רוצה להיות בן אדם שיתחברו אליו. אני שונה בנוף, אבל בבית ספר זה לא כל כך התקבל, נגיד את זה בלשון המעטה. השונות הזאת היא קצת גורמת לעימותים שאני לא רציתי להיכנס אליהם. אם זה לצחוק עליי, אם זה לירוק עליי, אם זה לשים אותי בצד. ילדים זה עם רע. ידעתי את המצבי רוח שלך? לפי מה שאני לפי המוזיקה, לפי זה. לפי עד כמה פסנתר חזק. בדיוק. גם אם עבר עליך יום לא פשוט, אם התחלת לשיר ופתחת את הפסנתר, אבל זה מה שקורה. אתה סבבה. אבל זה מה שקורה שמיתרי הלב, ושם מחוברים למיתרי הכל. ביום שתפסיק לשיר, אני לא אדע יקרה, שקרה זה לא יקרה. משהו. זה לא יקרה. לא, זה לא יקרה. גם כשיקרה משהו, וגם כשקרה משהו, כן. נכון. לא הפסקתי לשיר. אני גאה בך שאתה הגעת לזה. אני לא צוחק. אני אפקע די. אתה מתחיל לרוץ על מה שאתה אוהב, ואתה עף על זה, ואתה לא נותן לאף אחד לשבור אותך. אתה גם טוב בזה. בתיכון אני מגלה חדר תיאטרון, וחיכיתי כל שבוע לשיעור רק לעשות עוד הצגה. ודברים משתפרים. אני חושב שצריך לדעת לגדל אור של פיל, ולעמוד מול העולם עם גב זקוף וראש מורם, ולחרוק את השיניים, אבל להמשיך ללכת, כי אין מה לעשות. באתי ל-The Voice מסיבה מאוד ברורה. להפיץ את עצמי לעולם. אני חושב שאני לא צריך אישור מאף אחד, שאני צריך להיות מי שאני, ולכת אחרי החלומות שלי ואחרי הערכים שלי. ואני פה. אני פה.